הפארק הנהדר אפקוט, עם אגם נהדר באמצע, אגמים קטנים בפנים, והמתקנים המשגעים. מקסיקו, מאיה רוינס. וואו. יס. מקסיקו. אפקוט. Wow, is it? Here. It's a bridge, the gesher is red. Shells will be launched from 30. David עם הכובע האנגלי, באזור האנגלי, באפקוט. תמונה הזו צולמה ב-1985. אנחנו היום ב-2011, שוב באפקוט. מטיילים לנו בפארק הנפלא. השעון המפורסם באנגליה. השעון המפורסם. צרפת. עדה בצרפת. איזה קיוטי. אוקיי, תראו איזה גינה יפה. מרוקן קסטם אין אפקוט. דוד במרוקו עם מנואל. מרוקו, מרוקאי וסלמך. מלצר במרוקו. וייקינג טיים, we are going on a boat around Norway. Norway. Viking, Norway. David, בדיוק פה גרנו.